ללכת ולספור עוד שנה ועוד שנה שאנחנו מתרחקים מיום חורבנה של ירושלים. תמיד אנחנו מכירים את זה בהזכרות, שמגיעים ליום ההלוויה, רואים את הצער, רואים את הבכיות, מרגישים את הפרידה. יש את הרגע שמרימים את האלונקה של הנפטר, ואז מבינים שזהו, זה מין תהליך של פרידה על פרידה. המשפחה צועקת, זועקת, מתחילים ללוות עד פתח הקבר. כשהנפטר כבר מוכנס אל האדמה פנימה, עפר באת לעפר תשוב, הזעקות עולות לרקיע, מתחילים לחסות, מגיע סתימת הגולל, פתאום מתחילים להרגיש באוויר, כשהצעקות הן פחות. בוודאי שנפרדים מן הקבר עם דמעות, מגיעים הביתה, זה מתחיל להישכח. עדיין בימים של השבעה באים האנשים לנחם, ופתאום מגיע איזה מישהו שהיה קרוב לנפטר, זה מעורר יותר בכי. אבל הזמן מתחיל לקחת את רמת הרגש הפנימי החסר. מגיע השבעה, זה כבר סעודה, משפחה יותר עסוקה באנשים, החוסר מתחיל להיעלם. אחרת עולים לציון, עולים לקבר. עולים לקבר, זה מין התקרבות פתאום, מגיעים לקרבה, זה מעורר בחזרה. כשזה מעורר בחזרה, אז מתחילים באמת המשפחה וכולם להגיע למקום הזה של הדמעות והבכיות. אבל עוד פעם חוזרים הביתה, עוד פעם מתרחקים מהקבר, ואז מגיע ה-30, עוד פעם סעודה, עוד פעם עולים לקבר, עוד פעם קרבה. זה קצת יותר דמעות, אבל ודאי שזה לא כמו השבעה, לא כמו ההלוויה. אז מתרחקים, מגיע 11 וה-12, ועם השנים רבותיי, זה מין מערכת כזאת שחוזרת על עצמה, כי צריך לעשות אזכרה. הייתי פעם באיזה מעמד של הלוויה, שהביאו יהודי מחוץ לארץ, אחרי המון שנים שהוא נקבר שם. היה מין דמעות כאלה, אבל דמעות עם סוג של שמחה קצת. לא שמחה על הפטירה, שמחה לזכות, להביא את העצמות לארץ. הרגישו שם את מין איזה קרבה כזאת ואיזה עשייה. אדם זוכה פה לאיזה מין עשייה כזאת. העצמות ששכנו שם באדמתה של חוץ לארץ, ארץ העמים. ארץ ישראל, ודאי שמעלתה היא מאוד גבוהה. הרבה כל כך רצו להיקבר בארץ הקודש, חמו על זה. וגם בזמן האחרון יש הרבה אנשים שמביאים את כל מיני קרובים שלהם למקומות הקרובים אליהם בארץ הקודש. אנחנו התרחקנו מחורבן בית המקדש 1956 שנה. היינו בכותל, לשריד בית מקדשנו תפארתנו רק לפני כשבועיים. זה מרגש, אבל הדמעות לא בדיוק יוצאות. החוסרים הם לא מוחשיים. ללכת 1956 שנה, בפרט שלא היינו ברגע החורבן,
לא היינו ברגע החורבן. ולהבין שאחרי 1956 שנה אתה בוכה, אז אתה קורא את מגילת איכה, המילים הן קשות. המילים הן נורא קשות. מי ששם לב למה שחיבר ירמיה הנביא שם במילים, כל מילה שם יש לה משמעות בגודל החורבן. אז זה מביא דמעות על הצער, על הסבל שהיהודים סבלו. נשים רחמניות בישלו ילדיהן, אין מה לאכול, אוכלים את הילד שמת, מבשלים אותו. אתה מצייר את זה, זה מזעזע. ללכת רק לחשוב איך עולל ויונק רוצים לשתות מים. זורק אבא תן לי מים, אין. זורק את הילד של הרצפה, מה זורק? שם אותו, אין. הילד מת לו מול העיניים ברעב. אתה קורא את המילים. העינויים, אכזריות. אבל זה מעורר את הצער על המעבר. זה לא מעורר את הצער בדיוק על רמת החורבן. צריך לשים לב למילים, מה זה החורבן. החורבן הזה אנחנו לא כל כך יכולים להבין אותו, עד שלא נחוש קצת. יהיה רצון שהלילה הזה נחוש את זה, ואז בעולם יראה בצערנו האמיתי. אני אנסה להכניס את זה למודעות קצת. אבא שלי, השם ישמור אותו, הוא כבר בכמה שנים האחרונות כבר לא מתפקד. אבל זה מין מהלך של דרדור. הגוף, הדעה, הנפש, הזיכרון. ראינו את התהליך של הדרדור. הולך ויורד, הולך ויורד. לפני כמה חודשים, הדרדור הגיע למצב שהיו מאכילים אותו בקצת שהוא היה כבר מצליח לבלוע, זה היה מביא כמעט שהוא נחנק. הוא הגיע לבית החולים, שם הסבירו שאסור להאכיל אותו דרך הפה. זהו. הצינור, הוושט, שיהיה הצינור המרכזי לגוף האדם, כבר לא יכול להעביר את התזונה. זה סכנת נפשות, זה יכול לעבור דרך הקנה, יכול להיחנק. מה עושים? ואז אומרים, צריך לבנות צינור אחר. צינור שעוקף את הקנה והוושט. נכנס לחדר הניתוח, לקחו צינור מפלסטיק, האורך שלו בערך מטר, לפחות אפילו, כן, משהו כזה. הרכיבו אותו לתוך הבטן ישר לקבע. תפרו את זה, סידרו את זה, שמנו לזה מחסום, ועכשיו מביאים מין בקבוקים כאלה שאפשר להאכיל רק דרך הצינור הזה, עם מכונה מיוחדת שמסתובבת, וכל כמה רגעים מכניסה עוד כמה טיפות, עוד כמה טיפות. האכילה לוקחת כ4 שעות. ב4 שעות הללו זה זורם לאט. אין טעם, אין בלוטות הטעם. הפה מתייבש. הפה כבר מפסיק לתפקד מבחינה לעיסה. זה גורם צער על צער. וכמובן כשלא תואמים, אין שום הנאה, זה רק מזין את הגוף בצורה כזאת, שהגוף יכול להמשיך לתפקד, אבל אין פה שום טעם למערכת החיים הגשמיים. כשנגמר האוכל 4 שעות, חייב להכניס שם כמעט 300 cc מים, שזה צריך לטפטף לאט במשך כחצי שעה. מחליפים את הצינור של האוכל, שמים את הצינור של המים, זה מסתיים, מחזירים את הצינור של האוכל לעוד 4 שעות. עוד פעם זה מסתובב לאט, ולאט, וזה מחדיר. אחרי 4 שעות האלה, עוד פעם 300 cc מים. עוד פעם זה לאט לאט. זה נגמר, מכניסים עוד פעם, 4 שעות. עוד פעם
ואז בלילה זה צריך להיות במנוחה, 12 שעות ברצף, יותר כמעט 13-14 שעות, ברצף. התהליך הזה צריך להיות איתו כל הזמן, אדם לא קם מהמיטה. ולראות את זה, וכל שבוע אנחנו שם, זה דבר מאוד קשה. ואז מתברר שהצינור, שר בו קצת אוכל והוא נסתם. לך תשחרר את הצינור הזה. אז אמא שלי, השם ייתן לה לבריאות איתנה, כבר מכירה את זה. והיא לא נותנת לצינור להסתתן. והאוכל הזה שהוא נכנס הוא כמו תיסת תינוק כזאת, צמיחה. ואם היא קצת נתפסת אז תופסים את הצינור, ומתחילים למעוך אותו לאט לאט, ולהעביר את המים. ולאט לאט, לאט לאט. שלא יקרה מצב, שחס ושלום יש שם איזה סתינה. במוצאי שבת האחרון כשהייתי שם, ואמרת האוכל, אני שמתי את המים. אמא שלי אומרת לי, תשים לב שהצינור לא נסתם. תבדוק את זה. עם כל מה שאני אמרתי, הכל בסדר, בדקתי, עשיתי, המים עברו, הצינור נקי. היא באה אחריי, לפני שהלכה לישון, והיא עוברת על כל הצינור לאט לאט. אמרתי לו, זה נקי. היא אומרת לי, אני אעבור עליו. שמתי את הראש על הכרית, לא הצלחתי להירדם. אני נמצא שם הרבה זמן. אבל חוסר מחשבה, וכן עם מחשבה, זה עולם אחר. אבא שלי נולד בתשעה באב, היום הוא בן 91. הרגשתי כאילו משמיים רומזים לי, במילים הכי פשוטות. אתה רואה אותו? אתה רואה את המושג הזה של בית מקדשנו בחורבן? הוא בא להסביר לך מה זה חורבן. ואתה מתחיל לצייר, מה זה בית מקדש? בית מקדש זה צינור. זה צינור שיש בו טעם. זה צינור שנתן לעם ישראל בריאות, פרנסה, ילדים, שמחה. כל מה שעם ישראל צריך היה צינור ענק. הצינור הזה הוא נחרב. מאז שחרב בית המקדש, חומה של ברזל, יש חסימות. וכבר אין טעם למערכת החיים, אין את בלוטות הטעם. תורה עם בית מקדש, ותורה בלי בית מקדש זה לא אותה תורה, זה רחוק שנותו. תורה עם טהרה כזאת של בית המקדש, זה לא סתם שאומרים שהתורה משמחת ואסור ללמוד אותה בתשעה באב. אנחנו מאבדים את כל השמחה, אין את התורה הזאת. אז תראו לכם שמחה על שמחה על שמחה, כמה זה ירד, כמה זה נסגר הצינור הזה. הצינור הזה נסגר. ומחפשים עכשיו את הפתח. יש חורבן. אז נשאר לנו מה? צינור קטן, שהוא כבר מחובר דרך הבטן, זה הכותל. הצינור המרכזי הוא סתום, הטעם, זה ירד. רק לחשוב מה היה כשהיו עולים לרגל. רק לחשוב מה היה ביום הכיפורים. רק לראות את הקרובים כשהיו פותחים ורוצים להראות לעם ישראל את הקרובים המחובקים הללו, להראות אהבתן של ישראל לפני השכינה. אשרי עין ראתה כל אלה, רק לשמע אוזן דאבה נפשנו. לחיות היום בלי בית מקדש. אנחנו רחוקים מאוד מההבנה הזאת, כי לא טעמנו מספיק את הטעם הזה. אבל הגמרא אומרת, שכשצדיקים נפטרים זה כחורבן בית המקדש. בכל דור נפטרים צדיקים. בכל דור נפטרים הצינורות הללו. לשבת בדור שהרב עובדיה קיים בו. הדברי תורה שלו, השיעורים שלו, הפסקי ההלכה ברורים, עדינות הנפש, האצילות. זה חדר רבותיי גם ליהודים הרחוקים ביותר, שישבו בממשלת ישראל וכפרו בתורת ישראל. אבל הצינור הזה שהוא נקרא גדול הדור, הצליח להעביר להם טעם. הם לא ברחו יותר מדי. נפטרו צדיקים וצדיקים וצדיקים וצדיקים, הצינור נסתם ונסתם ונסתם ונסתם. אנחנו כועסים על מי? על כל אלה, קמים בבוקר, שומעים עוד איזה גזירה, שומעים, זה לא, הם לא אשמים. אין שום צינור שמעביר להם. הצינורות סתומים.
וגדולי ישראל אינם, אז גם הצינורות האלה שחיברו אותם דרך הבטן, ולא צריך לדאוג שהם יהיו פתוחים, צריך לשחק עם הצינור הזה. ואנחנו רואים שיש כאלה שכן, פתאום מקבלים האור שבה מחזירם למוטב, כי הצינור הזה מצליחים לפתוח אותו. מדי פעם אנחנו כן לוחצים על המקומות האלה, לא נותנים לו להסתתן, מכניסים מים אין מים אל התורה, המערכת התורנית הזאת שאנחנו אמורים להיות בה, ולקחת אותה ולעצור את החורבן הזה. לעצור. יש לנו רבותיי עדיין צינורות דרך הבטן. אנחנו בוכים שאין לנו את הצינור עם הטעם. לשבת פה רבותיי ורק לחשוב כמה מהעם שלנו היקר. אנחנו כל כך חושבים על הגוף, על החלק הגשמי שאנחנו חיים בו, שכל פעם כשהוא חסר לנו באיזה כמה הכנות, טלפונים, מותר ככה, לאכול ככה, לעשות זה, מה, בצור, מה קרה? מה לקחו לנו? לקחו לנו סך הכל איזה 24 שעות של אוכל, 24 שעות של שתייה, כזה הכנה, כזו התגוננות, כל מיני רעיונות שהוא לא יצמק, קח כלי צום, קח כלי זה, תאכל ענבים, תאכל זה, תעשה זה, כל מיני שיטות שחד ושלום הצינור הזה של 24 שעות. לקחו לך איזה צינור של 24 שעות שלא תמות ממנו. לא שמענו במוצאי צום מתו אנשים מזה שהם צמו. איזה הכנות לפתוח את הצינור הזה. איפה הצינור הרוחני הזה שלא כואב לנו עליו? איפה ההכנות אליו? את הזעקה הזאת, אם היינו זועקים, לא הייתם מוצאים רבותיי את כל הרחוקים האלה, שכואב בלב, ממש כואב בלב עליהם. אנחנו יכולים לכעוס עליהם, אנחנו יכולים לסבול מכל מיני דברים שהם עושים, ולצעוק ולהראות שזה הם, זה לא הם בכלל. זה אנחנו, האחראים על הצינור. אנחנו רבותיי האחראים על הצינור הזה. הצינור הזה בשמחת תורה נסתם, הקדוש ברוך הוא פתח אותו בגזרות קשות ואיומות, בכאבי תופת. לא הייתה ברירה, הצינור סתום, המים לא עוזרים, שום דבר לא עוזר, צריך לתת אותו בצורה קשה כדי שיפתח הצינור הזה. אם אנחנו נשב פה על הרצפה ונגמור פה את הליל 9 באב הזה בעוד מספר של 1956 ולא נפתח ונבכה על הצינור הזה שהוא סתום ולא נדאג לפתוח את זה בידינו, אנחנו לא יושבים פה על הרצפה רק כדי לבכות על פעם. נחם את ציון ואת ירושלים, את אבלי ציון ואת ירושלים. הנחמה האמיתית רבותיי זה שהצינור פתוח, זה לא כולם מרגישים את זה, אבל לכל אחד זה לאט לאט מתקרב אליו. עולם הישיבות כיום נסגרים להם כל מיני צינורות של פרנסה, כל מיני צינורות של גיוס בחורי ישיבות. זה צינורות שהקדוש ברוך הוא בכוונה נותן שיהיה קושי בהם. למה? כי אתה לא מרגיש את הקושי, אתה לא מרגיש שהצינור סתום, אז אתה בסדר. אתה בסדר. אנשים באים לבית חולים לבקר מישהו, הם רואים הוא מחובר לצינורות, הוא מדבר אפילו, הם מרגישים שהוא בסדר. כן, הייתי אצלו, בסדר. עכשיו כמה צינורות, בסדר. כל צינור, כל מסך שם מראה בדיוק כמה אוויר נכנס, כמה הלב דופק בדקה, כמה יש חמצן בדם. אז אנחנו חייבים לצייר את זה. אנחנו יושנים בתוך תוכנו. שלחו לנו את כל המסכים כדי להאיר לנו את הדרך ולראות את המערכת הרוחנית שהיא חסרה לנו. אתה יושב עם הורים שגידלו את ילדיהם לתורה, ובדרך פתאום זה קורס. אתה יודע מה זה לקחת לאבא את הילד שלו, לאמא, את הבן שלה, את ההשקעה של החיים. יש איזה הורים שמתנחמים, ברוך השם הוא שומר שבת. אז מה אם הוא שומר שבת? אתה לא ציפית לזה, כן. אבל יש לו איזה צינור שהוא עדיין פתוח. יש איזה צינור שהוא עדיין פתוח. השבת עדיין אצלו נמצאת. איך איזה אבא אחד אמר לי,
השבוע כל כך הייתי שמח, ראיתי את הבן שלי מניח תפילין. הוא אומר, אני עוקב אחריו, הוא כבר כמה חודשים לא הניח תפילין. גידל אותו לתורה. הוא רואה אותו מתרחק, הוא רואה את הצינור נסגר, פתאום הוא רואה אותו מניח תפילין. הוא מתחיל להתעורר, להרגיש. אני בשביל להסביר לכם את זה, אני אחזור לאבא שלי. הוא לא בהכרה כמעט. אבל מדי פעם אנחנו צועקים איזה מילה. ככה מנסים לעורר אותו. שיקיל את הכל שלנו, אתה מזהה, אתה אומר, תראה משהו. אחותי אומרת לי, באתי, שרתי לו את השלום עליכם ליד המיטה. כל כך בשמחה, כל כך זה. אמרתי לו שבת שלום, פתאום אמר לה שבת שלום. היא הייתה מאושרת, בדמעות. פתאום יצא פה איזה שבת שלום. הנה, כן, המוח נפתח, אולי יקרה פה איזה משהו. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, שאנחנו מקבלים מדי פעם פתיחה קטנה, אנחנו כל כך שמחים בה. כשאנחנו רואים אותה בגשמי שאנחנו צריכים אותה. אנחנו חייבים לחוש את זה ברוחני שלנו. כואב לנו בלב. נורא על הדור הנפלא שם, שיש בו כל כך הרבה ישיבות, הרבה בתי כנסיות, הרבה דרשנים. באמת, אפשרות ללמוד ספרים, מערכות שלמות של תורה. איפה התפקיד שלנו? כל אחד צריך ליצור כזה, איפה התפקיד שלי? איפה התפקיד שלי? אני פותח את הצינור, אני מזיז שם את החומר הזה שנקרא, אני הופך אותו. יש לנו את הכוחות הללו. זה בידינו, רבותיי, זה בידינו. אנחנו גם רואים את זה. אנחנו רואים את אלה שברוך השם פתאום נפתח להם הצינור הזה. אתה שומע אותו, איך הוא מדבר. אמר לי אתמול מישהו שהבן שלו עולה לישיבה. הוא אומר לי, אחד הדברים שהכי שמחו אותי בחיים, שהשפה אצלי בבית הייתה מאוד נקייה. הוא אומר, אתה שומע את המילים של הילדים, יש מילים שהתרגלנו שאצלנו בבית לא אומרים. הוא אומר לי, אבל פתאום אני חש שיש לי בי איזה פחד, אני שומע קצת את השפה בתוך העולם התורני שלנו. רבותיי, שפה זה אצילות. אתה מדבר עם בחור ישיבה, בחור ישיבה צריך להעריך את הדיבור שלו. השפה שלנו צריכה להיות נקייה. הוא לא דיבר על מילים חס ושלום לא יפות. הוא דיבר במילים שלא בני התורה משתמשים בהם. אז הוא שאל אותי איך אני יכול לשמור שהבן שלי יישאר בשפה נקייה. והשפה הנקייה, רבותיי, עוד פעם, זה לא מילים שחס ושלום של ניבול פה. זה שפה שאני לא רוצה לומר אותה אפילו פה. כל אחד קורא לזה סלנגר, כאילו, מכניסים את זה בצורה כזאת שזה נפר להיות חלק מהדיבור שלך. זה מקלקל לך, ממש מקלקל לך, מוציא לך את מה? את המתיקות האמיתית של התורה. אחד מהדברים שהייתי נהנה לראות הרב עובדיה בשיעור, זה לא רק על מה שהוא אמר. המילים, איך הן נאמרות, השפה איך יוצא. איך השפה יוצא. הרבי מלובביץ', זה צדיק קדוש לברכה, אומרים שמעולם הוא לא הוציא מהפה שלו את המילה, הוא מת. הוא איננו בין החיים. הוא השתמש בשפה יהודית אמיתית. פעם רצנו עם איזה כמה בחורים, לא בחורים, 30 ומעלה, באיזה נושא שהיה חשש לממזרות. הגעתי לבית הדין בבאר שבע, הרב אליהו אברג'ל, לשמוע אותו, הוא היה האב בדין של... הגענו לשם עם איזה עדים, אז נכנסתי, אז זה היה מתואם, דיברנו איתו לפני כן, זה היה מתואם, שיבוא ויקבל את העדים שיש שם. אז נכנסתי, אמרתי לו, הרב, הבאתי פה את הממזרים, הוא עצר אותו, הזדעזע, מה אתה אומר שממזרים? איך אתה אומר? אתה אומר לי, זה שממזר. אנחנו באים פה
כן, זה מה שהתכוונתי, הוא אומר לי, אין פה כוונות. הוא נתן לי שיחת מוסר. איך הוצאת מהפה שלך מילה כזאת על יהודי? איך הוצאת מילה כזאת על יהודי? שוב, מה זאת אומרת? אנחנו באים להסיר אותו פה, אנחנו לא באים לזה. איך אתה מחליט את זה? איך אתה אומר, אתם תגיד משפט כזה? ואני צריך לבקש מחילה מאבא שלו. אני הזדעזעתי, ושמתי לב כמה אנחנו צריכים להיזהר בדיבור. אתם יודעים מה קרה שהיה בית המקדש? לא יצא לך מילה כזאת מהפה. תרצה או לא תרצה להם. גמרא אומרת שם על אותו כהן, ששאלו אותו כמה הוא קיבל, אני חושב מלחם הפנים שם כתוב. הוא אמר ככה, הוא אמר כזנב הלטאה. אומרת הגמרא, זנב הלטאה, הוא אמר את המילה הזאת. תבדקו, יש פה משהו בעייתי. מה הוא סך הכל אמר? שהגודל שהוא קיבל זה כמו זנב של לטאה. מה יש בלטאה? מה, אתה תגיד לטאה? אבל איך אתה יכול להשוות את נושא הקודש לזנב של לטאה? איך אתה יכול לתת אותו בתור דוגמה? אומרת הגמרא, בדקו אחר ומצאו בו שמץ של צול שהוא בכלל לא כהן. אין, לא יכול להיות, השפה שלך היא מדברת. אני הבנתי את האבא הזה, כמו שדיברתי. השפה שלנו, המערכת של העברת המסרים. כי זה בית מקדש. בית מקדש הוא צינור ענק של רוחניות. הרשת בסוגיות הגמרא. הראש שלך נאטם, מדי פעם מביאים איזה אחד שיש לו זיכרון אדיר. ופתאום מתחיל להגיד לך, והגמרא פה וזה, ואתה שואל אותו שאלות, הוא אומר לך באיזה גמרא, באיזה דף. אתה כזה מתפעל, מתלהב. אבל כל יהודי פשוט ידע את זה. הגמרא הייתה בעל פה, לא הייתה. תפתח דף נ"ד. היה דף היום, יש שיעור ביומי. לא היה דבר כזה, היום אנחנו דף נ"ד, מחר אנחנו דף נ"ה, לא היה דבר כזה. אין אחד שהגיע לשיעור, תפתח את הגמרות. אין דבר כזה, כל אחד היה ספר תורה מלך, הוא יודע את כל הש"ס. ישבו ולמדו והזיכרון היה מבהיל. היום הזיכרון ירד פלאים, ההבנה ירדה פלאים. הרוח לא נושבת ברמה, כי אין לנו את הצינור הזה, רבותיי, אין לנו את הצינור הזה. צריכים לשבת עם עצמנו, ולהבין שבידינו הדבר. איך בידינו? אנחנו צריכים לזכור, שברגע שאנחנו קודם כל לומדים תורה, ברגע שאנחנו לומדים תורה, אנחנו מתארים את האוויר גם של תל אביב. הגמרא אומרת, אווירא דארץ ישראל מחכימה. תעלה בדרגות, אתה מגיע לירושלים, האוויר שם הוא אוויר הרבה יותר נקי. רוחני, נקי, אוויר נקי. אוויר צח. זה לא אתה לירושלים, חם באשדוד יש לחוץ, לירושלים אין לחוץ. לא, לא זה הסתכלות. ההסתכלות זה האוויר הנקי, הצח הזה שיש בו טהרה. שיש בו טהרה. אנחנו ראינו את זה בכל כך הרבה אנשים שזכו להיכנס לבית המדרש. פגע בך מנוול ומושכו לבית המדרש. אם אבן הוא נמוח, אם ברזל הוא מתפוצץ. בית המדרש הוא ספוג בטהרה הזאת. הוא ספוג בזה. אנחנו בידינו לדאוג שיהודי בצרפת כרגע לא יחלל שבת. שההוא שם, אני יודע, באיזה עיר נידחת שם, ברוסיה, יקבל ערעורי תשובה. אנחנו פותחים צינורות. איך פותחים אותם? אמרת לי, לימוד התורה זה עיקר העיקרי. עיקר העיקרי. כל כך הרבה מקרים שאני רואה אפילו שבאו לפה. כמו נכנס לפה איזה חסיד גור עם הבן שלו. אני ישבתי שם בחדר, דיברתי עם מישהו. ראיתי אותו הולך, חוזר. הוא ראה שהוא יושט, הוא נכנס עם הבן שלו. הוא אומר לי, אני חיכיתי פה רק להגיד לך שתי מילים. אתה נכנס לפה, אתה מרגיש את הטהרה בקירות. אפשר לקבל ברכה לבן שלי? הסתכלתי עליו. התחלנו קצת לדבר. מה הוא חיפש? הוא חיפש טהרה לבן שלו. יש מנהג אצל החסידים, שהאלה לוקחים אותו לתלמוד תורה בחדר, ביום הראשון, הם עוטפים אותו עם טלית, עם הפנים, שמהבית עד לחדר, הוא לא יספוג איזה משהו של תאומה בדרך. שהלימוד התורה הראשוני שלו שיהיה בטהרה גדולה. בטהרה גדולה. כולם אומרים
ששמואל היה שקול כמשה ואהרון. כן, שמואל היה שקול כמשה ואהרון. בוא ננסה לחשוב על התהליך. איך באמת שמואל הגיע לדרגה כזאת שהוא שקול כמשה ואהרון? יושבת אמא בעם ישראל, תנסו לחשוב, ולא זוכה להיפקד שנים על גבי שנים. היא עולה עם בעלה כל הזמן לירושלים, חנה הצדקת, מצפה לדבר שכל אמא מצפה שמפקוד לכל מי צריך. ואתה רואה איך היא באה ומתחננת לבורא עולם, אני רוצה בן. אבל היא מבטיחה את הבטחה, ובורא עולם שומע בקולה. את הילד הזה, הוא קצת יגדל, אני שם אותו במשכן, אז בית מקדש המשכן. אז תנסו לחשוב, ללכת לצפות לילד כל כך הרבה שנים, ולהיפרד ממנו, איזה כוחות זה? איזה כוחות אלה? תנסו לשחק את הראש שלה, תגדלי אותו, תשלחי אותו לישיבה, שיבוא פעם בחודש הביתה. שמואל לא יצא מהמשכן. היא הבינה שאם הוא רוצה ילד אמיתי, טהור, שקול כמשה ואהרון, זה לשים אותו במקום הכי טהור, ושלא יצא משם. הגמרא אומרת שהרבה לא יצאו מירושלים. כל ימי חייהם. ארץ העמים, מלאה בטומאה. אדם שיוצא לחוץ לארץ זה כמי שאין לו אלוה. שכל אחד יש שם 10,000 פרנס שיוצא לחוץ לארץ. בשביל זה סיפורים. חופשות, מה, למה אתה מדבר בכלל? אתה מטמא את עצמך, אתה חוזר. אני אמרתי את זה כמה פעמים, שאני הייתי אברך בפה ברובע אחד, הרב חנן דדון, עונו לברכה, זה יהודי מאוד יקר. החזיק כולל שם בווילה שלו, היה לו מקווה בווילה. אני מדבר איתך לפני 30 שנה. היהודי הזה, במקווה של הבית שלו, לא היה פה מקוואות פתוחות ביום, לא היה כל מה שאתם מכירים היום. אני זוכר שישבתי שם, למדתי אדמו"ר ממליץ. אני גרתי ברוב אחת, אני הכרתי אותו קצת. דים, תד חכם עצום, מאוד ירא שמיים. פתאום נכנס באמצע הכולל, 11 בבוקר, נכנס, היה שם על המקווה הזה, נכנס למקווה, אני לא הבאתי, זה שהילד אומר לי, אתה יודע מה הוא בא לפה ונכנס למקווה? שלא, לא. הוא אומר לי, הוא חזר מחוץ לארץ, הוא לא נכנס הביתה עם האוויר שהוא הביא מחוץ לארץ, הוא חייב לטבול כדי לא לטמא את הילדים שלו. שיוצאים חוץ לארץ, חוזרים מחוץ לארץ, עושים את זה. המושג הזה של הטהרה הזאת שהיא חסרה לנו, זה בדיוק מה שאנחנו אמורים לתקן. אם נלמד תורה בטהרה, יש ספרים כתוב שזה נכתב על דף שאין בו חילול שבת. אנשים הולכים בקבוק יין לקידוש בשבת, הם בודקים איזה מפעל ייצר את הבקבוק הזה. מסתכלים מלמטה, מלמעלה, יש שם סימנים של מפעלים שמייצרים את הבקבוקים בשבת. זה פחד. גדולי ישראל היו מזהים מאוד מהר אם אדם, התורה שלו יוצאת מהמקום הטהור או לא. זה לא סתם בר כוכבא, קבוע אחריו ופתאום נהיה בר כוזיבה. זה מתחיל יכול להיות מטהרה, אבל כשאתה פוגם בטהרה שלך, אתה פוגם ברוח הנושבת האמיתית, אתה כבר זה אכזבה כלפי שמיים. אז היום, אם אנחנו בידינו ללמוד את התורה הזאת בטהרה, ללמוד אותה בקדושה, בביגוד שלנו, שעטנז, זה הדרך, בצורת התספורות שלנו. אנחנו מדברים הכי פתוח, רבותיי, די, לא רוצים לשבת פה. גם עכשיו רוצים להפסיק את הדבר הזה, עכשיו צריכה להיות הקבלה הזאת. אנחנו חייבים לפתוח את הצינור הטהור הזה, יש לנו בו סתימות. אנחנו צריכים להתפטר מהדיבור הזול, אנחנו צריכים להתפטר חס ושלום מכל מיני מערכות כאלה שלוקחות אותנו וסוחפות אותנו בשיח היומיומי שלנו. לא שיח של תורה, לא שיח של בני תורה. לא צורת אכילה של בן תורה, לא צורה של שתייה של בן תורה. רבותיי, אנחנו מדברים בדברים הקטנים האלה, שאנחנו חייבים להבין שהם הפוגמים המרכזיים במערכת החורבן הזה. זה חורבן על חורבן. אז מה שנשאר לנו מכל הצום הזה, זה להקל. כי מרוב שאנחנו כזה סתום הצינור, שגם עם צומות אנחנו פותחים אותו, ואנחנו נלחמים במה שפותח.
הצום אמור לפתוח לנו את אולי בגלל זה קודם זה פתיחת הצום. פתיחת הצום זה כשהרב עובדיה ישב עם הרב בן ציון אבא שאול במוצאי כיפור, אז הם ישבו ללמוד. אז פעם הרב עובדיה סיפר בואו תראו מה זה נקרא צדיקים של פעם. הוא אמר שהיו איזה שתי תלמידי חכמים שבמוצאי כיפור סגרו ביניהם. מה הם סגרו ביניהם? הם סגרו ביניהם שהם ישבו ללמוד מסכת סוכה כל הלילה. אז אמרו נלך הביתה, נאכל משהו ונחזור, נפתח את הצום. אחד היה מצבו הכלכלי לא מרנין, ואחד המצבו היה יותר טוב. טוב, נגמר הצום, הם הלכו. אז זה שמצבו הכלכלי טוב, והוא גם היה יותר קל, הוא לא בטוח שהוא יהיה ראשון, כי עד שהוא יוכל מהר, עד שהוא יתארגן, עד שהוא ילך. הוא אמר, האוטו שיושב לומד. אז טוב, הוא למד את אומר מסכת סוכה, אז הבוקר סיימו אותה. מוצאי כיפור, צריכים להיות סוכה, יש כאלה בונים אותה מתוך ההלכה. הוא פשוט, גמרו את מסכת סוכה. גמרו את מסכת סוכה. אז ההוא שמצבו יותר טוב שאל את השני, איך הספקת להגיע לפה כל כך מהר? לפתוח את הצום. אמרו לו, מה צריך ללכת? בכלל לא פתחתי את הצום. נבהל, רץ הביתה, הביא לו כמה עוגיות. פתח את הצום. אתם רואים איך פעם הסתכלו על תורה? תשמעו, זה סיפור שבאמת אנחנו רואים את האנשים פה במוצאי כיפור. זה לא, אתה מבין שזה לא, איפה זה משהו שסוחף אותך לפתיחת הצום? איפה לא צריך הביתה? מישהו, לא יודע באיזה הזדמנות פגש את היה ליד הרב בן ציון, אז הוא אמר לו, הוא בטח סיפר את הסיפור ככה וככה. הרב בן ציון מחייך. אומר לו, הרב מכיר את הסיפור? הוא אומר לו, זה אני לא מכיר, זה אני והוא. הוא זה שלא הלך הביתה, אני זה שהלכתי הביתה, אני הבאתי לו את העוגיות בבוקר. זה מושגים רבותיי, של אנשים שהוא פתח את הצום. איך הוא פתח אותו? הוא מסכת סוכה. נפתח לו עוד איזה כוח אמיתי. נפתח לו איזה כוח אמיתי. רבותיי, אנחנו בידינו, רבותיי בידינו, לפתוח באמת את הצום הזה, לא את הצום, לפתוח את הצינור הזה. תודה לבורא עולם, אנחנו עוסקים בזה כל השנה. ולאט לאט חופרים בצינור הזה. אבל אם אנחנו נהיה כציבור שלם, יהיה לנו כוח השפעה על כל אחינו, ועלינו גם, לא רק אחינו, אבל דרכנו יהיה, אנחנו נהיה הצינור. אנחנו נהיה הצינור. אבא נהפך להיות צינור לילדים שלו, הרב שמלמד תלמידים נהפך להיות הצינור שלהם. ועל זה הדרך, גדול הדור הוא צינור של כולם. ואנחנו בידינו, אני ישבתי לחשוב על זה, אני אומר לכם במוצאי שבת האחרון, במשמרת הזאת, בצינור של מטר, שמחובר לאיזה גוף שמתייסר, אבל יש שם איזה צינור כזה שלא נותנים לו להיסתם, ודואגים שיפתח. אבל זה לא משמח רק שהוא פתוח, אנחנו רוצים שהצינור המרכזי יפתח. וזה הצינור, דרך הגרון, דרך הטעם, שיהיה טעם בחיים. את הטעם הזה אנחנו נטעם. לבוא משיח צדקנו. כל אחד שיוצא מפה, שיזכור שזה ליל חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. החורבן הזה שהצינור בו נסגר, תפקידנו לפתוח אותו, בשפה, ביחס, בעיקר העיקרים, זה ללמוד את תורת השם בטהרה גדולה. יהי רצון שהתורה שלנו, שהיא המניע, והיא המנוע המרכזי, היא זו שתלחץ כלפי שמעיה, לתת לנו את הטהרה האמיתית, כדי שהצינור הזה יישאר פתוח לעד ולעולמים.